והיא בר, והיא צילום. היידי, אנחנו ברקורד. חיים פה פעם אחת, ואני אתעורר יום אחד בגיל 40 ואני אגיד בה, על הנשמה שלי ויתרתי, אני לא מוכן לחיות עם זה. פתאום ג'וני כמוני רוצה לחלום, שורף כל סיגריה מתחיל את היום, רוצה לראות נופים בעולם, להרגיש בכל רגע, אני חי וקיים. גדלתי על מוזיקה מזרחית, גדלתי על זוהר, על אובו עוזרי, חיים משה, יואב יצחק, אייל גולן, המון המון זמרים רבים וטובים. אבל איך היא לא רואה את התקווה. התחלתי לעשות מוזיקה איפשהו בשנת 2012. הייתה לי בת זוג הראשונה בחיים שלי, היא הייתה הראשונה שלי, ואחרי שנה שיצאנו התגלתה לה מחלה, שנה אחרי זה היא נפטרה, והמקרה הזה למעשה הוביל אותי להתחיל ליצור מוזיקה. זה טלטל לי את החיים וזה גרם לי להסתכל קצת על החיים מנקודת מבט אחרת, ואני חושב שזה גם ביגר אותי בכמה שנים. ויצא שהשיר הראשון שכתבתי בחיים, הייתי איתו בתוכנית של אייל גולן. איפה החיוך המאושר של תוך ליבך הייתי שר? איפה הנפש הזקה והיפה? אז נגמרה התוכנית, ואני אומר לעצמי, בוא'נה, מוזיקה ושירה זה החיים שלי, אין מצב שאני אהיה פליט ריאליטי. וזה מוביל אותי לכתוב שיר ועוד שיר, ולכתוב שיר ולהוציא אותו. אני אשאר פה, אני לא אהיה פליט ריאליטי, שנעלם. בזמן הזה עבדתי במלא עבודות. העבודה הזאת למעשה הייתה מחלקלת לי את המוזיקה. גם השתחררתי מצה"ל, אז עבדתי בעבודה מועדפת, הייתי עובד על גגות סולאריים. הייתי מת על זה לעשות ארוחות של הפועלים, קצת טונה, לחם שחור, חבר'ה יושבים מלוכלכים מעבודה. עבדתי גם במוקד, שימור לקוחות של ידיעות אחרונות של העיתון. בטל לי את העיתון, אתם לא מגיעים לי בזמן, אני לא יכול. ואני אומר, אדוני, אבל תקשיב, אתה חייב להבין שככה וככה, וזה, ואני אדאג לך לפיצוי, ופה, תשאר איתנו, כדאי לך להישאר איתנו. ככה הייתי עובד יום יום. והיה לי רכב חדש בזמנו, ובת זוג, ועבודה מסודרת, וכביכול הכל על פניו מסודר, אבל משהו בפנים הציק לי. סימבה, שכחת מי אתה? לא. אמרתי, אני טס. אני טס לדרום אמריקה, אני חייב לטוס לבד. מה הייתה המטרה שלך בנסיעה לדרום אמריקה? להבין מה הסיפור שלי, למה אני לא מבסוט. ואתה קם בבוקר, 100% פלז'ר וחופש, אתה עושה רק מה שהנשמה שלך רוצה לעשות. כתבתי מלא בטיול הזה, ואני הולך על זה עד הסוף. גם אם אנשים לא התחברו, אני צריך בנשמה שלי, ביני לבין עצמי, להיות שלם. את ג'וני כתבתי בברזיל, הלכתי לשבת מול הים לבד, עלתה לי התמונה שלי במסע הזה של הלא לוותר, התקופה שלי בעבודה שלי בידיעות, אז התחלתי לכתוב על עצמי. זה הרגיש לי מאוד רחוק האיש הזה שהייתי. אז כתבתי ג'וני בחור אחראי, כי זה מי שהייתי. למה דווקא ג'וני? זה השם שפשוט עלה לי בראש באותו רגע. הרגיש לי כליל כזה, הרגיש לי אוניברסלי כזה. זה היה השם, לא הייתה התלבטות. הכרתי את עדי. עבדתי שם על הפרויקט, עשיתי שם קצת סדר וזה. ואז בר אמר לי, תשמע, עדי, בוא תראה איזה טקסט כאילו שאני כתבתי בטיול וזה. אני אומר לו, עדי, תקשיב רגע. ג'וני בחור אחראי, כל בוקר ב-6:30, אני מתחיל להקריא לו את הטקסט. הוא מסתובב אליי, אמר לי, מה? מה זה? על הוואן כבר מרגיש כאילו, וואלה. זה כאילו להיט. וישר החזקתי גיטרה, וזה היה נשמע ככה. ג'וני חי את הרגע בשביל העתיד. לא מתאים לו לדוף אחרי חלומות. על הוואן. מכה אחת. תוך כדי שאני קורא את השיר, אני ישר הרגשתי שהלחן צריך להיות רוק אנד רול. שזה זר ממני לחלוטין, ואני לא מבין מה הוא עשה פה עכשיו. אני לא ידעתי איך שרים רוק אנד רול בזמנו. הייתי עושה חפלות. נתתי לזה צ'אנס. עשינו איזה גרשה, נקרא לזה אמוציונלית כזאת. כאילו מה שהרגיש אותו רגע, לא מסודרת. ופשוט אני שמתי שם טופים כאלה של רוק אנד רול, עם הרבה גיטרות, עם פאז ואפקטים כאילו מאוד קרנקים כאלה. ואני לא כמו ג'וני רוצה לחלום, שורף עוד סיגריה מתחיל את היום. אמרתי לעדי, שמע, אני מרגיש שצריך לבוא עוד מישהו איתנו. יש ערך לעוד... יש ערך, יש ערך. למוח, אבל הוא חייב להיות בלי אגו. והוא שלח לי 3 שירים לשמוע. ג'וני זה השיר השלישי ששמעתי, נגיד. שם כאילו הרגשתי, וואי, יש פה כאילו חתיכת עניין, אבל לא הבנתי מה הם רצו לעשות עם השיר הזה בהתחלה. משהו שם לא מתגלגל לי כיף עם כל האווירה של הלתת בראש. חיפשתי תמיד איך להנגיש את זה יותר.
ואז באמת איזה יום אחד שאמרתי להם, תשמעו, שמעתי להם איזה שיר של ברונו מרס. אמרנו כאילו, בואו ננסה לייצר איזה ביט באווירה הזאת. לקחנו איזה קיק, ועל זה סנאפ, ממש דיסקו כזה, עוד איזה קלאפס כזה שנותן, ועל זה הוספנו כאילו את הבאס של הרוק אנד רול, וזה עבד. משהו פתאום יצא יותר החוצה, כאילו לקחנו את השיר והוא יצא יותר החוצה בסטריאו, משהו נהיה יותר HD כזה. אז הוספתי על זה אחרי איזה סינטי, פעמוני כזה, בין המתוק לרע כזה. אם אני אשים נגיד את השירה של בר יחד עם זה. יוני כמוני רוצה לחלום, שורף עוד סיגריה, מתחיל את היום. ו... אי אפשר בלי כאלה גם. אני פריק של כזה של כינורות טורקיים ודברים כאלה. ואז פשוט דפקנו על זה כזה. דיסטורשן. היה אז 2020 שעבדנו על זה, אז זוהר הרגוף של 2020, זה היה הוויז'ן. ורציתי לקחת עצמי לקיצון. זה היה החלום שלי, להביא שיר כזה שאי אפשר להתעלם ממנו, וכששמעתי את ג'וני, הרגשתי שזה שיר שאי אפשר להתעלם ממנו. ואני לא כמו ג'וני, רוצה לחלום, שורף עוד סיגריה, מתחיל את היום. הוצאנו את זה בקורונה, בלי חברת יחץ, ולא מתייחסים. מה זה לא מתייחסים? מי לא מתייחס? שלחו את השיר ולא קרה, כאילו, טפטופים כזה, פעם ביום, פעם ביומיים, שלושה, איזה מישהו מעלה סטורי עם השיר. החליט לעזוב כל מה שבנה. אין לי שמן של מוסך איך זה הגיע לתאגד. מה שחשוב לי בתאגד, להשתמש במוזיקה ישראלית. מוזיקה שחיילים שומעים. סגרנו את המשמרת סאונד, שמנו שיר ש... לא הייתי שלם איתו, ואז נסעתי הביתה, ובדרך שמעתי, נדמה לי, גלי צהל או איזה משהו, אני לא זוכר את התוכנית. אני עפתי באוטו, עשיתי פרסה, טסתי לאולפן סאונד, התחננתי בפני העורך סאונד שלי, שישאר. וממש חזקתי אנשים שם לעבוד כמה שעות, ואז ששודר הפרק, השיר עף והתפוצץ. פתאום ג'וני כמוני. כאילו בורא עולם אמר לי, תשמע, סתום את הפה, תמשיך לעבוד קשה, יהיה בסדר. יש הרבה לעיתים שפשוט לעיתים, אבל הרגשתי שבג'וני היה איזשהו ערך מוסף. מלא חבר'ה שאמרתי לך, עזבו את העבודה, אנשים שפשוט עשו שינוי, אמרו, אנחנו הולכים אחרי הלב שלנו, אנחנו הולכים אחרי החלומות שלנו, לא משנה מה יקרה. זה פרא היצירה שלי מבחינתי.